похищения генерала Сулеймана было разработано и организовано очень опытной профессиональной командой. По данным расследования, и особенно принимая во внимание личность жертвы, мы убеждены, что имеем дело с израильским Моссадом. לטענת הרוסים, החוטפים שהם בעלי אזרחות ישראלית השתמשו בדרכונים זרים שברשותם כדי להיכנס למדינה. דני, מה זה? מה זה צריך להיות? הדרכון שלי. אמרו שהם השתמשו שם בגז עצבים. אתה עובד בכימיה, לא? אני לא מעורב בזה. שמת לב שהחטיפה הייתה בדיוק שהיית בכנס בלונדון? כן. זאת אמה. ליבמן. אתה מהמוסד? מה פתאום? אני הולכת למשטרה. לא. כדאי שנחליט ביחד מה עושים. אני אקפוץ אחרי העבודה, נדבר. אוקיי. איתן, איתנו את שון טילסון. עלה על טיסה למומביי לפני 27 ימים. לפנות בוקר הוא עלה על טיסה חזרה לארץ. עוד שעתיים אמור לנחות. יש לך שיחה מאבא שלך. חבר שלנו נעלם. חבר. תמונה שלך מתפרסמת עכשיו בכל העולם. שוטרים מחכים לך בשדה התעופה. הולכים לעצור אותך. אסור שזה יקרה. מה זה, יובל? זה אמיתי? נהרסה לנו החתונה? יפה שלי, כלום לא נהרס, הכל בשליטה. אתה מדמה את החופה שלנו? במקום לחשוב עלינו, כולם דברו על הסיפור הזה, אפילו הרב. אז שישרפו כולם, למי אכפת מה הם חושבים? לי אכפת, לי, אני רציתי שהחתונה הזאת תהיה מושלמת, לא איזה בדיחה על חשבוננו. את רוצה לבטל את החתונה? לדחות אותה? די לדבר שטויות, נו. אז אל תתני לזה לקלקל, די. יאללה, תתחיל לעשות טלפונים. תמכיר את הזכויות להוליווד. גלן זה קטן עלייך. כן? בוקר טוב, עשיר בלינדיץ'. שלום. איך את מרגישה? בסדר. זה ראש השירות. כן, אודי. אני אחרי סבל שיחות, עכשיו זה רשמי, זה בוודאות לא מבצע של המוסד. אז אני ממשיך הלאה עם החקירה. למה סיבכת אותי? אני לא סיבכתי אותך בכלום. אמרת שקוראים לך חתן. אני לא יכולתי לדעת שזה יסתבך ככה. אני מצטער, באמת. אבל את לא יכולה להגיד כלום על מה שהיה, תבטיחי לי. אמה ליטמן, את יכולה בבקשה להתלוות אלינו? פה לבד? רגע, נתי, אני בא איתך, אני בא לתחנת משטרה. ב-15 באפריל, יום שבת. עדיין היית במוסקבה. תספר לי מה עשית. שופינג, אני חושבת. ביום החטיפה עשית שופינג. כן, עם מרק, אח שלי הוא גר שם. לא, רגע. רגע, זה היה בשישי או בשבת. בשישי הלכנו להופעה, ולמחרת עשינו שופינג. כן, זה היה בשבת. מזכיר לך שוב שאת נחקרת תחת אזהרה. אני כבר אמרתי שאין לי מה להסתיר. אז מה אתה חוקר? מגניב? תגיד, איך נעשים חוקר? כאילו לומדים את זה, או... שם שלך? אמה ליבמן. אזרחית בריטית? ישראלית ובריטית. מה את עושה? I'm an English tutor. בעברית.
מדברת יפה, דברי עברית. אני מלמדת אנגלית. ילדים. כמו מורה פרטית. לא בדיוק. תסבירי. It's more for... עברית. זה יותר לילדים ממשפחות עשירות. מי למשל? יפתח ורונית גואטה בהרצליה, קרין סילבה, דפנה זילברמן. ב9 באפריל הגעת ללונדון. מה הייתה מטרת הביקור? נסעתי לבקר את המשפחה שלי, את אמא שלי והאחיות שלי, לא ראיתי אותם יותר משנה. אז במקום להישאר לישון שם, לקחת חדר במלון שנקרא מידלטאון אין הוטל. מייבלטון, היוטל. למה? אבא שלי הוא מאוד דתי. הוא לא הרשה לה לפגוש אותי. גדל בלונדון. למה לא צריך חברים? אין לי כל כך קשר איתם בשנים האחרונות. בעצם אין אף אחד שיכול ללמד את הסיפור שלך. נסעתי לבקר משפחה, לא חשבתי שאני צריכה לדאוג לאלביי. אליבי. קרה מישהו מהם? בן רפאל. מכירה אותו? אתה כבר יודע את התשובה. אז בלי התחכמויות, תענה לשאלה. את מכירה אותו? מה את יכולה לספר לי עליו? מה את יכולה לספר לי עליו? אני חושבת שהוא מעורב בסיפור הזה. לקח לי את הדרכון מהארנק. ערב טוב, בני. נהיה איתן. אני יכול לקרוא לך בני, נכון? כן, בטח. לפי הרשומים שלנו, ב-13 באפריל הגעת ללונדון כדי להשתתף בכנס בנושא כימיה מולקולרי וננו-חומרים, נשלחת לבד מטעם החברה שלך. ב-17 באפריל, יום שני, חזרת לישראל, האם אתה מאשר? כן. ברשומים של משרד הבריאות פניתי, אדם בשם בן רפאל טס מלונדון למוסקבה ב-15 באפריל וחזר באותו יום. האם זה אתה? לא, ברור שלא. ישראלי ויווני, שימושי. אתם הייתם בבית שלי? זה לא שהגעתי. אשתי יודעת מה קרה? היא עודכנה. היא יודעת איפה נעצרתי? ב-14 באפריל פגשת את אמה ליקמן במהלך נסיעה ברכבת תחתית בלונדון. באותו יום יזמת את הקשר נוסף, במהלכו קיימתם יחסי מין בחדר המלון של ליקמן. במהלך המפגשים שלכם הצגת את עצמך בזהות בדויה של איש עסקים בשם חגי לנדאו. אתה מאשר? בני. אתה מאשר את הפרטים? אני רוצה להסביר. האם במהלך המפגשים שלכם היית נגיש של הדרכון של אמה?
מה? תחזרי בבקשה על מה שאמרת לנו בחקירה. אין לך מה לדאוג. תחזרי על מה שאמרת לנו מקודם. אני חושבת שהוא לקח לי את הדרכון מהארנק. הוא הגיע למלון עם הארנק שלי. My passport was inside. אני מצאתי ארנק בסאבווי, רציתי להחזיר אותו לבעלים שלו. פתחת את הארנק שלו בנוכחותה? אני ראיתי בחורה בסאבווי קוראת ספר של גרוסמן בעברית. כשהיא ירדה מהרכבת, הארנק שלה נפל על הרצפה. רציתי להחזיר לה אותו. היא איבדה אותו. ומה העידה שהורית לה לא ליצור קשר עם המשטרה? לא, זה לא נכון. היא מסלפת את הכל. אני בכלל לא ידעתי שאני חשוד במשהו. אני בסך הכל לא רציתי שאשתי תגלה. אמה, את יודעת שאני לא קשור לזה, תגידי לו. אני מצטערת, אני מבולבלת. מה את מצטערת? החטיפה הייתה בשבת, נכון? אני הייתי איתה כל הזמן הזה, לא חטפתי אף אחד, לא נתתי שום דרכון, לא עשיתי שום דבר, תגיד... למה את אומרת את זה, למה את משקרת? למה את משקרת? תגידי לו שהיינו ביחד. תגידי לו את זה. We're not involved. We were together the whole time. You have to believe me. תודה רבה, את יכולה לצאת. אני דורש לדבר עם עורך דין? לא. מה לא? אתה חשוד בעבירת ביטחון, אתה יודע מה זה אומר? שאני יכול למנוע ממך פגישה עם עורך דין בכל מהלך החקירה הראשונית. שטויות, זה לא חוקי. חוקי. שירות ביטחון כללי עובד רק לפי הספר. תקנות, סדר הדין הפלילי, ראש מחלקת חוקרים בשירות הביטחון כללי, זה אני אם לא הבנת. רשאי למנוע פגישה של עצור בעבירות ביטחון עם עורך דין למשך 10 ימים. אבל אם אתה כל כך רוצה, אני אלך לקראתך. אני אתקשר לאשתך ואני אגיד שאתה מבקש עורך דין. אולי בהזדמנות וגם תמצא לך עורך דין שמטפל בתיקי גירושין. אני אתן לך זמן לחשוב עליו. איתן, הודיעו לי שהמטוס של שון אחת כרגע. קיבלתי, תודה. טוב, נו, מה חדש? בני רפאל, אמה ליפמן, אסיה ברינדיץ' ונטליה אלפסי עכשיו בחדר חקירות. שון טילסון? המטוס שלו נחת עכשיו. 2 בלשים יחכו לו ליד השרוול, נעצור אותו פרופיל נמוך ולהקפיץ את כל השדה. רבותיי, בואו נתחיל בבקשה. עמוס, קדימה. שר ההגנה פרד סולימני הפך ליעד של המוסד לפני כ8 שנים. סולימני התחיל את הקריירה שלו במשמרות המהפכה ב-1983. למעשה הוא נטל חלק... תחסוך מאיתנו את שיעור ההיסטוריה. אתה כבר יודע להגיד לי מי חטף אותו? יש לנו מספר ספקולציות, אנחנו חושבים שזה... חשדות. ומה נעשה כשהאיראנים יפוצצו לנו שגרירות? אתה תעמוד מול המצלמות ותגיד שיש לך ספקולציות? אני מבין שאתה מחפש שעיר לעזאזל, אבל המוסד לא ביצע את העבודה הזאת. תודה, עמוס.
תודה שאתה מספר לי את מה שאני כן יודע. עכשיו, לך תגיד את זה לרוסים ולאיראנים. לך תגיד את זה לכל העולם שמשוכנע שזה כן המוסד, אתה מבין? כי כולם ראו 5 אזרחים ישראלים חוטפים את הפרסי המחורבן הזה, ואתה לא מסוגל להגיד לי מי זה! תודה רבה. עוד משהו? לא, זהו. תודה רבה. לשב"כ, יש כבר מידע קונקרטי? או שגם אתם רוצים לנחש? השירות הקים צוות חקירה מיוחד יחד עם היחב"ל כדי לבדוק אם יש גורמים ישראלים באמת שמעורבים בתוך האירוע הזה. איתן קופל שעומד בראש הצוות ימשיך מכאן. אני מבקש לצרף נציג מטעמי לצוות החקירה. התפקיד שלך זה לשלוח מישהו מנומס ודיפלומטי למוסקבה שילקק למי שצריך ללקק כדי שהם יבינו שזה לא אנחנו. אני רוצה שירשם בפרוטוקול שאני אמרתי על איתן קופל שהוא לא בן אדם שמסוגל להיות במערכת. אנחנו זרקנו אותו מעבודה במוסד. רבותיי! קופל. החל מהבוקר, השב"כ מנהל חקירה על 5 האזרחים הישראלים כדי להבין אם הם תמימים או שהם הופעלו על ידי גורם זר. נכון לעכשיו אין שום מידע מפליא. מה שאני כן יכול להגיד בינתיים שלכולם יש אזרחות כפולה, כולם שהו בחו"ל בזמן החטיפה. כולם שהו בחו"ל, אתה בטוח? ודאות. מה זה אומר? הם עשו את זה? תוך זמן קצר תהיה תמונת מצב. תשיג לי משהו. כל דבר. סייג. אני לא פה כדי לסגור חשבון עם המוסד, אתה יודע את זה. יא יוני, מה לך ולי ולכל הפוליטיקה? מה איתך? שמעת משהו מישהו? שום דבר. הרוסים לא מדברים איתנו, פרוגס. CIA? הם אומרים שזה לא הם, גם הם הופתעו. אתה מאמין להם? מי שחטף אותו עשה עבודה נקייה. זה לא אמריקאים. רק תגלה מי עשה את זה כדי שכולנו נוכל לחזור לעיסוקים שלנו, אה? אנחנו יודעים שהיית בחו"ל בזמן החטיפה. ב-14 לאפריל יצאת מנתב"ג ונחתת בשער דגול בפריז. באותו היום המראת לשדה התעופה ונקובר במוסקבה. מה עשית שם?
שאלתי אותך משהו. איפה הדרכונים שלך? אנחנו צריכים לראות את הדרכונים שלך. דיברנו עם יובל, הארוס שלך. או? שאת מסתכלת עליי, אה? הוא אמר לנו שהדרכונים שלך נעלמו. איפה הם? את יודעת מי שותק בחקירה? רק עבריינים. מצחיק אותך? תגידי, בכלל קולטת כמה את מסובכת? איפה אלי? אצל אלפסיה. יש אירועים חריגים? קיבלנו שיחה של אפרת רפאל, אשתו של בן. התקשרה לעורך דין בשם אבי ברקן, התקנה אותו על המעצר, היא רוצה שהוא יעזור. תברי לי מי זה העורך דין הזה. תשלחי אליו מישהו שיעביר לו שזה תיק ביטחוני ואנחנו חייבים לאשר לו סיווג לפני שהוא מקבל מידע. תלחיצי אותו, שיבין שזה לא משחק. תקשור, דלף משהו? בינתיים כלום. תגידי לדותן מה הדוברות, תתקשר לכל הכתבים אוף רקורד. שישכנע אותם שזה בסך הכל תשאול ידידותי. אני לא רוצה שיתחילו שמועות ש5 האלה חשודים במשהו. תענה לשאלה. שאלתי אותך שאלה. מה העניין? איבדנו את שון. הסמויים פספסו אותו בירידה מהמטוס, ואין רישום שלו בביקורת הגבולות. אנחנו בטוחים שהוא היה על המטוס? הדיילות זיהו אותו, אבל חכה עוד לא שמעת את החלק החשוב של העניין. אתה מוכן לדבר כבר? 40 דקות לפני הנחיתה, שון מקבל שיחה לטלפון הלווייני של המטוס. הדובר מזדהה כאבא שלו, אומר שזה מקרה חירום. איזה אבא? ברשום אוכלוסין כתוב שההורים שלו נהרגו לפני 15 שנים בהולנד, תאונת דרכים. הצלחת להקן אותו? אחרי שבדקתי, הנייד שלו היה כבוי, אין רכב שרשום על שמו, אז... מה עם הלווייני? קשה לי להאמין. אני יכול לעשות, אבל... תגיד, אתם בדקתם את כל המוניות שיצאו מהשדה? אף אחד לא זיהה אותו. סימה, תקראי לאלי עכשיו. תכין לי פרופיל מלא שלו. משרד הפנים, תיק צבאי, רישומים פליליים, כל מה שיש לנו על האיש הזה. ותעבור לרישומי שיחות שלו, אני רוצה לדעת אם הוא בקשר, תעלה לי תמונה שלו. היי, כולם לכאן. שון טילסון. אנחנו צריכים לאתר אותו במהירות ולהביא אותו לחקירה. הוא העדיפות העליונה של החקירה הזאת. מתגעגעתי די. אז למה נעלמת לי? את יודעת איך אני. כן, אני יודעת. תתקשר לה רק כשאתה צריך. מה, בשביל זה הבאת אותי לכאן? הייתי צריך בגדים, מה נעשה? תודה. אפס. התקשרתי אליך הבוקר. ראיתי אותך בחדשות. אתה קשור לזה?
ברור. זה היה כל כך מוזר לראות אותך ככה. נזכיר לי כמה אני מתגעגעת אליך. אני גמור. טיסה ארוכה וזה נמשיך בבוקר, אוקיי? בשביל מה התקשרת אליי? הייתי צריך מקום לישון. אוקיי. בוא נלך לישון. מה קרה? שאל טילסון ברח לנו. מה? איך? יכול להיות שמישהו מהצורים שלנו קשור אליו? לא חושב. עצרנו את בן אצל אמה. הם קשורים. יכול להיות שקשורים גם לשון? לא יודע, אבל בוא תראה משהו. אמן העבירו את זה שהיית בישיבת ממשלה. זה דוח על החומר אדמה שהשתמשו בו בחטיפה של האיראנים. בין איזה כימאי, לא? אתה לא חושב אולי ידע לייצר את זה? יש משהו שאתה רוצה שאני אעשה בשבילך? אתה רעב, צמא? צריך לשירותים? שון טילסון, אתה מכיר אותו? ראיתי את התמונה שלו בטלוויזיה. פרימת'יל... פרימת'יל פנטלין? אז אתה כנראה יודע מה זה. כן. שרידים של החומר זה נמצאו במלון ברוסיה. אתה יכול להסביר לי מה זה? זה סוג של אופיואיד. זה תרכובת כימית כזאת שהיא משפיעה על מערכת העצבים. אתה יכול לשמש להרדמה? אם הופכים את זה לגז, אז כן. זה מאוד מסוכן. יכול לגרום למוות במינונים לא מדויקים. אתה יודע לייצר את החומר הזה? אני לא מתעסק באופיואידים. אני שואל באופן תיאורטי. באופן תיאורטי כן, כל סטודנט שנה ג' יכול לייצר את האם ייצרת את החומר הזה עבור מישהו? בני. האם ייצרת את החומר הזה עבור שון? לא, לא, ברור שלא. האם התקשרת הערב לשון לעדכן אותו על פרטי החטיפה? אני אמרתי לך שאני לא מכיר אותו. האם נתת לו את אחד הדרכונים שלך, הישראלי או היווני? בני? אני לא מכיר אותו. רק את אמה. וגם אותה פגשתי רק פעם אחת. אני יודע שזה נראה רע, אני מבין את זה, אבל אני לא יודע כלום, אתה חייב להאמין לי. אני קמתי בבוקר, ראיתי את התמונה שלי בטלוויזיה, נסעתי לעבודה, אחרי כמה זמן ראיתי גם את התמונה של אמה, נכנסתי לפאניקה, ואני מצטער, אני בן אדם נורמטיבי, לא הסתבכתי בשום דבר בחיים שלי. בחיים שלי לא הייתי עושה משהו שיסכן את ביטחון המדינה, בחיים לא. חגי לנדר? זה השם של הבוס שלי. זה... כמו אידיוט, נתתי לה את השם שלו. חשבתי שהיא יכולה לחזור לארץ ולחפש אותי, ואז אשתי תגלה, והשם של חגי קפץ לי לראש, אני לא יודע למה. אבל באמת, אם הייתי מעורב בזה, הייתי נותן לה את השם של הבוס שלי.
אני עם אשתי מגיל 19, בחיים לא בגעתי בה, בחיים לא. ועם אמה... היה לי איזה קליק, אני לא יכול להסביר את זה. פעם ראשונה בחיים שקורה לי דבר כזה. תראה מה קרה לי בגלל זה. הוא היה נגיש שני דרכונים. אמר לי לפני שקר למשטרה, יודע לצאת את החרא הזה, את הגד עצבים, אנחנו צריכים להמשיך ללחוץ עליו. איתרנו את שון. הפצת תמונה מעודכנת שלו? אני אעביר את זה לכחולים. מה אנחנו כבר יודעים עליו? קצת דברים מהעתיק האישי בצבא, דברים כאלה. אין דבר פלילי. חקר תקשורת? הרצנו מצפה כוכבים על מספר שלו. בחצי שנה האחרונה הוא היה בקשר עם 43 בני אדם. 29 מתוכם נשים. יש לנו שחקן. מה עם אלפסיה? כלום. מה לא עשיתי? צעקתי, צרחתי, איימתי. סותמת כמו חיילת במשפחת פשע. כוס עם אמא שלה. תן לי את הטבעת שלך. איפה התיק שלה? השולחן שלי. במרינה. התחמקתי מהשוטרים, אני עוזב. לא דיברנו על משהו כזה. זה מה שקבענו, נכון? אם המוסד חושף אותך, אז אנחנו... זה לא המוסד. הם שם בפאניקה מוחלטת. זה לא משנה. מי שחטף את פרד יודע שאני קשור אליו, אחרת לא היו משתמשים בדרכון שלי. מישהו דפק אותנו. אבל עד שנגלה מי ישראל זה המקום הכי בטוח בשבילנו כרגע. אתה איתי? לא יודע. אתה לא רוצה את הכסף שלך. תשמע, מחר אני נוחת, בוא תגיע אליי. רגע, אתה לא בארץ? אז אתה בחו"ל ואתה רוצה שאני אשאר כאן? אין מצב. שון. תקשיב, אני לא מסתכן בלהישאר כאן. שון, תגיע אליי הביתה ונדבר. אני לא בורח לך, גבי, אוקיי? אני רק מוריד פרופיל. זה הכל. אתה בטוח? אתה יכול לסמוך עליי. מרינה כאן אטלנטיק 3, מרינה כאן אטלנטיק 3 מבקש אישור יציאה מנמל. אטלנטיק, כאן מרינה, לאן אתה יוצא בשעות כאלה? אני יוצא לדייג גללי. הולך חזק על הסבידוס. שאל משית בבקשה. מספר רישיון הוא 45-64-31-100. אטלנטיק 3, יש אישור יציאה. דייג נעים. תודה, רות סוף. שלי הייתה ב-2006. בחתונה, זאת אומרת. השמיני באוגוסט 2006. מלחמת לבנון השנייה. סגרנו על גן אירועים בחיפה. משהו יפהפה. אשתי חיפאית. זכרת את המלחמה? כל הצפון בהר ואנחנו מתחתנים בחיפה. מלא ביטלו לנו, מלא.
אחד לא לבוא. אפילו הצלם רוצה לבטל. ולי לא היה ספק שברגע שניכנס מתחת לחופה נחטוף אזעקה. היום אני מסתכל על זה בחיוך, אבל אז היינו בפאניקה. חבל אחר הזמן. נו. מה נו? הייתה אזעקה או לא? לא. נסראללה התחשב בנו. הלוואי עליי. זה בטח לא ינחם אותך, אבל תאמיני לי, אם היו שואלים אותי, הייתי דוחה הכל למחר. חיה חתונה. אתה צודק. באמת לא מנחם אותי. אנחנו באותו צד, תאמיני לי. באמת? כן? לי אישית ברור שאת לא קשורה. נטלי אלפסיה לא מעניינת אותנו. יופי. אז אני יכולה ללכת? הוא היחיד שמעניין אותנו. שון טילסון. מכירה? אם הוא גנב את הזהות שלך, את הדרכונים שלך, זה יכול להיות שזה מישהו שני. לא ראיתי אותו בחיים. אני אגיד לך מה. לפני כמה שעות הבחור הזה היה על מטוס מהודו לישראל. קצת לפני הנחיתה, מישהו התקשר אליו למטוס. אני מאמין שמישהו רצה להזהיר אותו שהוא נחשף. אני טועה אם יש לך קשר לזה. איזה קשר? שון קיבל את האזהרה בערך באותו זמן שאת חזרת הביתה לגרוס את הדרכונים שלך. חשבתי לא גילינו, גילינו. אפשר את השרידים במגרסה. מי-אאוט. שמערים עושים טעויות. העיקר שאנחנו באותו צד, אמרתי את האמת קודם. אני רוצה את שון. אבל אם אני לא אקבל אותו, אני אלך הבא בתור ברשימה, וכרגע זאת את. אוקיי. רק תזכיר לי במה בדיוק אני מואשמת בגריסת דרקונים? מה הסיפור עם שון? היה לך קטע איתו? הבנתי שבחורות אוהבות אותו. הוא בחור יפה, מי יאשים אותך? בשבילו נסעת לצרפת? אני רק מקווה שיובל יהיה מספיק סלחן. תגיד, אתה מוכן לסתום את הפה? זה הרמה של החוקרים פה? כי רחמים על האיראני הזה, מתי זה שצריך להציל אותו? אז לא היה בינך מאומן? בוא'נה, אתה חי באילוז'. תגיד לי, נראה לך שאני בעניין של איזה סטלן מלוכלך שחזר מהודו? מה אני נראית לך, ילדה בת 20 ששולח לעירה באמצע הלילה והיא רצה? אתה יודע מה? לך תגיד ליובל שהיה לי רומן עם מוגלי. בכיף. אני פה. ג'ורה יש לה, כמה אנשים יש ברשימת אנשי קשר שלו? 40, נכון? כן, אבל הוא לא יצר קשר עם אף אחד מהם. תעקן לי את המספרים של כולם, אני רוצה לדעת מי מהם מחוץ לבית. בשביל? 12:30 בלילה, אני רוצה לדעת מי מהם בתנועה. אתה חושב אולי מישהו מהם עוזר לו? תתחיל עם אנשים. יש לנו 7 מספרים, 3 מתוכם מתל אביב, 1 מהרצליה, 1 מפתח תקווה, 1 נתניה ו1 כפר סבא. מיקומים? ספורטק בתל אביב. שעה כזאת? נתניה, מועדון לילה, הרצליה, מרינה,
פתח תקווה, מסעדת... רגע. מי במרינה? מרינה. יש לנו את אלונה בלאו, ילידת 68. תבדוק אותה. אלונה בלאו נשואה לגיל בלאו, מחזיקים יחד במרינה. נסה לברוח מהארץ. אני רוצה ניידות שם תוך 5 דקות. אטלנטיק 3, אתה מתבקש לסובב את כלי השיט בחזרה למרינה, עבור. אטלנטיק 3, האם שומע? תחזור למרינה במיידי. אטלנטיק 3, אתה מתבקש לסובב את כלי השיט בחזרה למרינה, עבור. אטלנטיק 3, כאן שיטור ימי. אטלנטיק 3, האם שומע? אנחנו בדרך אליך, דומה מנוע והמתן במקום, עבור. זריח כאן מטה, שיטור ימי סביב הספינה, שואלים מה הצפי שלך להגעה. בדרך. שון? 30 שניות אנחנו אצלו. צולנים, תביאו מה שצריך. אני רוצה לראות גופה. צריך מישהו לאסוף אותי.